היי חברים, אני נועה מקביסטית, ואנחנו כאן היום ברעיון בלעדי עם גל מקל, שחזר אלינו לקדנציה שנייה בשורות המועדון. ואני הולכת לשאול אותו את כל השאלות הכי מעניינות. שלום גל. אהלן. אתה מתרגש היום? כן, את האמת שמאוד שמח. בכלל היה לי סוף שבוע חלומי, גם הצעתי נישואים, גם חתמתי במכבי, אז בכלל היה... היה 24 שעות מרגשות. בעצם למי סיפרת על החתימה ראשון? כל המשפחה ידעה שאנחנו מאוד קרובים לחתימה. ההורים שלי, חברה שלי, אשתי לעתיד, חברים שלי, אחים שלי, כולם ידעו שזה מה שאני רוצה ושאנחנו מאוד קרובים, אז... על החתימה הרשמית זה לא היה איזה הפתעה לאף אחד. מה גרם לך בעצם הפעם לחזור לשורות הצהובים? את האמת שהיינו מאוד מאוד קרובים בקיץ, רוב הפרטים היו סגורים, אני מבחינתי רציתי לתת ככה עוד צ'אנס קטן ל-NBA, ומכבי באותו זמן בדיוק הביאו את ג'ורדן פארמר, זה לא יצא, אבל כשאתה מסתכל על זה עכשיו, בסך הכל עשיתי טיול של 3 חודשים לסרביה, וחזרתי ל... איפה שרציתי להיות בקיץ. שיחקת ברחבי העולם בלא מעט מועדונים. מה מייחד את המועדון שלנו ואת האוהדים הצהובים שלנו? מכבי כמובן, זה אחד המועדונים הכי גדולים באירופה. כל מקום שאתה הולך, כולם יודעים מי זה מכבי, ובטח כל החבר'ה בסרביה, בכוכב האדום ששיחקתי, וידעו שאני לא אמשיך בקבוצה, ואמרתי להם ש... אני מאוד רוצה להגיע למכבי, כמובן שבשבילם זה היה כאילו שדרוג משמעותי. מה ההבדל של גל מקל בקדנציה הקודמת לקדנציה הזו? שמיים וארץ. בקדנציה הקודמת הייתי, אם אני לא טועה, ילד בן 21 שמחכה לפרוץ, וכמובן ש... בגילאים כאלה ובשלב ההוא של הקריירה הגעתי לקבוצה לא בתור שחקן מוביל ומשמעותי כמו עכשיו. אז עברנו שתי אליפויות, NBA, נבחרת, אז ללא ספק אני שחקן שונה, יותר טוב, יותר מפותח, יותר מנוסה. איך אתה רואה את עצמך תורם לעונה הזו במכבי? קודם כל, אני אצטרך ללמוד את הקבוצה ואת המאמן, ולראות באמת איך אני משתלב בשיטה ובמרקם של הקבוצה. יש המון חבר'ה בקבוצה שאני מכיר, הם חברים מצוינים שלי. אם זה גיא, יוגב, דגן, שאני בקשר מצוין ומאוד אוהב. אני מאמין שהנחיתה תהיה קלה, ו... אני אביא את עצמי, הרבה מחויבות, הרבה לב, ואני בטוח שיהיה טוב. אתה וכספי זכיתם יחד באליפות בקבוצת הנוער של מכבי. האם אתה רואה את עצמכם זוכים לעשות את זה שוב במכבי? יכול להיות, יכול להיות. עומרי מאוד מבסוט בשבילו, מאוד מצליח ב-NBA. אנחנו חברים טובים, מדברים הרבה. יכול להיות. אני מאחל לו שישאר כמה שיותר שנים ב-NBA, אבל אני רואה את זה בתור סנריו אפשרי ביותר שזה יקרה מתישהו. שאלה קצת אחרת, האם אתה מקבל טיפים מווילי סימס? כן, מווילי אני מקבל פה ושם טיפים. כמובן בתור אבא של חברה שלי, אני רואה אותו הרבה ו... מדברים הרבה על כדורסל, לא רק, אבל הרבה על כדורסל. וברור, אני מאוד נהנה לשמוע את דעתו בתור מישהו שהיה בעסק הזה הרבה שנים, וגם שיחק הרבה שנים במכבי. עכשיו בוא נשחק משחק קטן של אסוציאציות. אני אומרת מילה, ואתה אומר לי מה האסוציאציה שלך. עומרי כספי. חבר. NBA. חלום שהתגשם. נבחרת ישראל. אהבה גדולה. ז'אן טבק. המאמן החדש שלי. גיא פניני. חבר. זוגיות. משהו מאוד חשוב. כישלון.
חלק מהחיים שלנו. הצלחה. עוד חלק מהחיים שלנו. ואחרון, דייוויד באוי. זמר גדול שהיה לי עצוב לשמוע שהוא הלך לעולמו היום. יש איזה שיר שלו שאתה אוהב שהיית רוצה שאלווה ככה את הכתבה שלנו? האמת שזה ככה מתקשר למוות. Ashes to Ashes. שיר מקסים. כן. טוב, אז בעצם לסיום, גל, אני רוצה ככה להעניק לך, לכבוד שובך למועדון, את כרטיס המכביסט VIP שלנו, באמת להגיד לך בהצלחה. תודה רבה.